שגר הביא, בא, לפני שנתיים, אוקיי, זה ציטוט לפני שנתיים, בא ואומר שלינקדין של 2020, כמו פייסבוק של 2012, כולם מבינים, מקווה טוב, אני לא יודע כמה באמת מכירים פה את פייסבוק של 2012, רק שמשהו ניסה להגיד זה שבפייסבוק אז של 2012 הייתה חשיפה מטורפת, וכשאנשים העלו תוכן, אגב, מה שקורה עכשיו זה כמו הדים של אז, וכשאנשים העלו תוכן, אז ב-2012 היה לזה חשיפה מטורפת, זה פתח מלא דלתות. אני זוכר שהייתי שומע רדיו, בסדר, אני באותם שנים אחרי, מי שיודע, אני ברגע שנכנסתי ללינקדין, סגרתי כבר את הפייסבוק שלי, וחזרתי אליו, לפייסבוק, לפני שנתיים וחצי חזרתי לפייסבוק. ואני זוכר שאחרי שסגרתי את הפייסבוק, הייתי פותח רדיו, בנסיעה לפגישות, מי שמכיר את אביעד כיסוס ואת כאילו את התוכנית טל ואביעד, אז הם היו אומרים, וואי, יש איזה פוסט אחד בפייסבוק שעשה רעש וככה וככה שיתופים, 2,000 שיתופים, 2,000 תגובות ו10,000 לייקים וכל מיני דברים כאלה. לפוסט יחיד, זאת אומרת של בן אדם, לא דף, לא סטטוסים מצייצים ולא משהו כזה, זאת אומרת זה משהו שהיה אז. פייסבוק של אז, 2012, זה היה טירוף. אני זוכר את זה כאילו, יש פה חבר'ה שהם ילדים, פחות תזכרו את זה. אז פייסבוק של 2012 זה רחוק מאוד מה שזה היום. פייסבוק, בוא נגיד שהחשיפה שם ירדה משמעותית. כן, יש עדיין סטטוסים מצייצים ודברים ודפים כאלה, הם עובדים מאוד חזק בכל אופן, בלי קשר, וגם בזה צריך לדעת לעשות. מה שכן, הפייסבוק אז של 2012 זה היה השיא. זה אף אחד לא יכול להתווכח עם זה, זה היה אחרת לאנשים פרטיים, ובכלל זה, כל הפלטפורמות עברה שינוי. בסדר, הקידום הוא נכנס לתמונה והציטוט הזה של לינקדין של 2020 היא כמו פייסבוק של 2012, בעיניי זה רלוונטי מתמיד, כי מה שקרה, פייסבוק ממשיכה לאבד גובה מבחינת החשיפה, מי שמשקיע יותר ויותר בקידום ממומן בפייסבוק מרגיש את זה, חברות במשרד הפרסום שאנחנו עובדים איתם תמיד אומרים לנו, אנחנו חייבים להשקיע יותר בממומן בפייסבוק, חייבים, חייבים, זה דבר היחיד, ובלינקדין, מה שקורה, הולכים יותר על אורגני, אז חייבים לדעת לתפוס את הרכבת הזאת, הציטוט הזה של גרי וי הוא רלוונטי מתמיד, בסדר? הוא מבחינתו, כולם יודעים מי זה גרי וי, בסדר? הבן אדם יודע מה זה עקביות ומה זה לדבר ולייצר תוכן, הוא יודע מה זה והוא יודע מה זה עשייה, אז אם יש מישהו ללמוד ממנו זה ממנו, יש לו חסרונות והכל טוב ויפה, כן? רק שבנושא הזה, כן, שווה ללמוד ממנו. אז חבר'ה שעוד לא נמצאים בלינקדין, תהיו בלינקדין, לינקדין ברמת המגמת העלייה היא ככה, שימו לב, בסדר? היא כל הזמן עולה. החשיפה כל הזמן עולה וזה הזמן להיכנס ללינקדין, זה רלוונטי, יותר מתמיד זה ככה היה לגבי גרי וי, ככה, כי אמרנו שנביא אותו כדוגמה, ואנחנו ממשיכים לנושא הבא.